Comme chaque année, Jérusalem accueille en ce début d'année civile le congrès des rabbins et des dirigeants des communautés orthodoxes d'Israël et de la diaspora. Au centre des discussions, des thèmes spirituels, mais aussi les problèmes qui se posent à la vie juive. InfoLive était présent à l'ouverture de ce congrès pour recueillir des témoignages. Nous avons également voulu obtenir les réactions des rabbins sur la présence le mois dernier des membres du mouvement Natur et Karta à la conférence négationniste de Téhéran sur l'Holocauste. אי אפשר להחשיב אותם בכלל, הם לא מדברים בשם יהודים ולא בשם אורתודוקסים ולא בשם אף אחד. הם מדברים בקשר לעצמם לבד. ואני חושב שפשוט אנשים כאלו אסור להם להיכנס לארץ ישראל, לשים רגל פה בארץ ישראל. אני חושב שעשו טעות גדולה. הם נותנים לשונאים שלנו מכות להכות עלינו, זאת אומרת, שהם יכולים להגיד, אתם רואים גם יהודים חושבים שהאיראנים צודקים ואת כל זה. אני אומר שאני לא מבין, אני לא מבין אנשים כאלה, אפילו אם הם חושבים שהם מתנגדים לארץ ישראל, יהודי לא צריך להתנהג לעם היהודי, והעם היהודי עכשיו זה גם בארץ. אני חושב שזה פשוט יהודים אנטישמים. ברוך השם שזה רק שוליים קטנים מאוד, זה אולי כמה מאות אנשים בכל העולם ששייכים לזרם הזה נטורי קרתא, ברוך השם, וזה דבר אירוע מחריד, אני חושב, את כל היהודים בעולם, שיש כאלה אנשים שמשתפים פעולה עם אויבי ישראל, שונאי ישראל, וזה שונא היום הכי גדול בעולם נגד היהדות, האנטישמי הכי גדול, והוא עושה את הכל כדי להשמיד את העם היהודי. ולשתף איתו פעולה ולהתנשק איתו ולהתחבק איתו, זה דבר משהו ממש מחריד. ומה צריכים לעשות איתם? אין הרבה מה לעשות, זה, ברוך השם זה שוליים, אבל את העונש שלהם כבר קיבלו, שהם חזרו לקהילות שלהם, כמו שקראתי בעיתון, שזרקו עליהם ביצים, ומה שהיה התנגדות, הפגנה ממש נגדם. וכנראה שהם אולי לימדו את הלקח לעתיד.